דוח שפורסם בשבוע שעבר הצביע על כשל ממוסד וחמור, חינוכי, ערכי וגם כלכלי. לפי הדוח, על כל שקל שאנחנו משקיעים בפעוטות בגילאי 0-3, משקיעות מדינות ה-OECD 4. 1,000 הימים הראשונים בחייהם הם קריטיים. במהלכם מתפתחים החושים, המוטוריקה, השפתיות והתקשורת החברתית. הילדים לא זקוקים לבייביסיטר ב-1,000 הימים הללו, אלא ליד מקצועית מכוונת. לפי הבנק העולמי, כל דולר שמושקע בילדים בשלב זה בחייהם, מניב מהם 16 דולר בהמשך. אצלנו הצורך גדול אפילו יותר, בגלל שתי מגמות. מספר הילדים אצלנו כפול בהשוואה לממוצע ב-OECD. ושיעור הנשים היוצאות לעבודה בעלייה מתמדת. ולמרות זאת, מתפתח כאן שוק מסגרות השגחה. באחריות משרד הרווחה, שרק רבע מהן מפוקחות. ועדת רכטנברג כבר התראה את הכשל, והמליצה להעביר את האחריות ממשרד הרווחה למשרד החינוך. להשקיע 3 מיליארד שקל בשנה על פני 4 שנים, ולתת לפעוטות את הכלים להתפתח בצורה מיטבית. זה לא נעשה, וזה מחדל. יש לחוקק חוק מעונות, להעביר את האחריות למשרד החינוך, ולמצות את הפוטנציאל הזהב של 1,000 הימים הראשונים. זה נכון, זה ערכי, וזה גם כלכלי.